הפרות, אבל את הפרות ראיתם, הם הוציאו כבר לשדות, וכאן יש להם כבשים כאלה מיוחדות, וזה גם עונה של המלטות, אז אולי נראה את הגדיים שהם כבר לא פה. טוב, הגדיים אני לא רואה שכן. אהלן. באמת חסים לנו. כן, יש להם צבע כזה. מוזרות, אה? חלבי קיין לכל. כן, היא טועה? לא. אני לא רוצה לראות את זה. כן.